ספר דברים פרשת ויתחנן. משה רבנו מתחרט על שיקה בסלע ומתחנן אל השם, אעברנה ואראה את הארץ הטובה. ותשובת השם אל משה, רב לך, אל תוסף דבר אל היות בדבר הזה. או במילים אחרות, תפסיק לבקש להיכנס לארץ ישראל. מדוע השם דרש ממשה שיפסיק? הרי אם נגזר העונש, אף תפילה לא תעזור. משיב על כך מורנו ורבנו הרב בנימין בצרי שליט"א בשם חז"ל, אם היה ממשיך משה להתפלל, תפילתו הייתה חייבת להתקבל. מכאן אנו למדים שכל תפילה נהנית וכל גזרה מתבטלת אם עם ישראל יתפלל בכמות הנדרשת. גלעד שליט נמצא בשבי כבר 196 ימים. ועל ירושלים ירחו רחמים, רחמים. היום מלאו 800 ימים לנפילתו של גלעד שליט בשבי, 900 ימים ולילות, והחייל הזה נמצא בשבי בעזה בידי אנשי חמאס. אחד, זועקים לאדוני אלוהינו, אדוני אחד, אנא, הצל, הושיע, שחרר את האחד, גלעד שליט בן אביבה, השם ישמרהו ויחייהו. גלעד שליט כבר 1827 ימים ולילות בשבי בעזה, 5 שנים ועוד יום אחד. אנא, הצל, הושיע, שחרר את אחינו השבויים, גלעד שליט בן אביבה. היום אני מביא לממשלה הצעה להסכם שיחזיר את גלעד שליט הביתה חי ושלם. אני מקיים את הבטחתי, גלעד יחזור לישראל בימים הקרובים לחיק משפחתו ועמו. בזכות כל אחד ואחד מאיתנו שזעק אל אבינו שבשמיים נהנתה התפילה. התאחדנו, כאבנו, זעקנו והאמנו. היום, סביב ארצנו הקדושה, אנו חשים מכל עבר את אויבינו הרוצים לכלותנו. אם רק נאמין, על ידי כוח התפילה נוכל לבטל את כל הגזרות על עם ישראל. באותו מעמד שזעקנו כולנו במשך 2 להשיב את גלעד, אנו עומדים היום, שעות ספורות לפני יום הכיפורים, מאוחדים, זקנים, נערים, ילדים, גברים ונשים, מחוברים ומרגישים הכי קרובים אל אבא. יודעים שיש מי ששומע אותנו ומאמינים בכוחנו המיוחד, במעמד המיוחד, שאפשר בכוח התפילה לקרב את הגאולה. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. היום, עכשיו, בעזרת השם נעביר את כל הגזירות על כל שונאינו וכל מבקשי רעתנו. בדקות הקרובות, אחרי הזעקות אל השם, כולנו נקבל אות מהשמיים, בכדי שנדע מה עלינו לעשות כדי לקרב את הגאולה. בסדוקין משיחךו ויאל הבייס הגודל ויעקב לכם, ציון משכן כבוידךו ויאל מלכוס בסדוקין משיחךו ויאל הבייס הגודל ויעקב רחם
משיחך